תסתכל רק על זה. תסתכל רק על זה. הנה, הנה. אני יכול גם לעשות. הנה. אני רואה... אין אף אחד בינתיים. טוב, בוא נראה. בינתיים אין אף אחד. גם אני יכולה. איך? עשיתי ככה. הבנתי. אני בצד הזה, אני באמצע. רואים אותה, סתכל על זה שנייה. איך ראית האור, באמת? יש לי שגם אני רואים את האור. אוי. לי אין אור. חכה רגע. תוציא את האור. נשמע, נשמע. מה נשמע? איזה נשמע? רגע. מה זה? אני תופס אותו פה. כלום. וואי, אני קולטתי איזה תנועה. טלוויזיה אני לא רואה כל כך טוב, אתה יודע שאני רואה קצת טלוויזיה? מה? אני רואה קצת טלוויזיה. גם אני. אני רואה טלוויזיה טוב. לא. אני קולט מה. הנה, ראית אותה? כן. הנה, היא באה. תמיד! כל פעם כזה. אתה רואה. אבל הרגליים שלנו. הרגליים. נכון. אז בוא נתחזק ככה. ואז כל פעם כזה. איזה טרקלט עושה. איך עוד מעט?